וידאו הוא היום כלי שיווקי הכרחי לגיוס לקוחות חדשים, ולרוב מקודם טוב יותר במנועי החיפוש וברשתות החברתיות. אני שירה פליקס ואני מזמינה אותך ואותך להתראיין בתוכנית האינטרנט שלי קצר ולעניין. בתוכנית תיתנו לצופים טיפים איכותיים מתחום המומחיות שלכם, ואת סרטון התוכנית תשלבו באתר האינטרנט של העסק, ביוטיוב וברשתות החברתיות. כי גם אתם חייבים וידאו באינטרנט.